אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, קשה תרבות רעה בתוך הבית של האדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. במילים אחרות, אם יש לך בן מסומם בבית, בן נרקומן, בן אלכוהוליסט, בן שיוצא לתרבות רעה, בת שחד ושלום יורדת לפריצות, אומרת הגמרא, זה יותר גרוע מגוג ומגוג. כי גוג ומגוג זה שתי טילים וגמרנו. אבל שיש לך ילד רע בבית, זה יותר גרוע מגוג ומגוג, כי זה גוג ומגוג כל רגע. כל דפיקה בדלת, אתה פוחד. אולי זהו, אולי הודיעו לי שקרה לו משהו. אולי חד ושלום קרה לו משהו. אולי זה זה, אולי זה גובים. אולי זה מישהו שבא לקחת כסף, אולי... אין לך חיים. ואת מי הגמרא נותנת דוגמה? הדוגמה הכי טובה, כמו שהרב פה מקודם עמד ואמר. מזמור לדוד, מבורכו מפני אבשלום, לא. מי עודף אחריו? הבן שלו. רוצה לרצוח אותו, רוצה להרוג אותו, רוצה לעשות לו רע, שוכב עם הפילגשים שלו, מורד במלכות. אין צרה יותר גדולה מזאת שהבן שלך עושה לך את המוות. אבל שבאו לדוד המלך ואמרו לו, רבנו, המלך, הבן שלך מת. מה הוא עשה? קרא סמלותיו, בכה ואמר, בני, בני, אבשלום, בני, מי ייתן מותי תחתיך, בני אבשלום? לא משנה איזה ילד רע יש לך בבית, אבל ההורים אוהבים אותו, אהבת נפש אדירה. עד שקרא סמלותיו ואמר, מי ייתן והקדוש ברוך הוא ייקח אותי במקומו. והיום אנחנו לא מכבדים את ההורים האלה, לא מעריכים אותם. עושים להם לפעמים צרות צרורות. ואני אומר לכם את זה מהלב שלי, רבותיי. אין שום דבר בעולם הזה. אין רב יותר חשוב מההורים האלה. אין חבר, אין חברה, שום דבר אחר. כי ההורים האלה מוכנים למות בשביל שילד יזכה טוב. למכור כליה אם צריך. אומר הפה ליועץ, בערך ברכות. תפתחו, תראו שמה. ראוי לו לאדם בכל ערב שבת להגיע למחוז אביו ואמו, למקום ישיבתם, ולבקש את ברכתם ולנשק את ידיהם. למה? כי קרובה ברכתם להתקבל, בגלל שמברכים אותו מלב ונפש. אמא מברכת מהלב, אבא מברך מהלב, ויש ילדים, לא עלינו, שמוציאים להם את הלב.